אם הגעתם למצב שבו ההחזר החודשי שלכם עלה ביותר מ-1,000-1,500 ש"ח בחודש, זה אומר שמשהו לא תקין בהרכב המשכנתא שלכם, וחייבים לבדוק אותה ולראות האם יש לכם אחוז מאוד גבוה של פריים במשכנתא שלכם, או מסלולים צמודי מדד במשכנתא שלכם. אז מהו פריים בעצם? פריים הוא מסלול שבדרך כלל נמצא במשכנתא, מבוסס על ריבית בנק ישראל, שעומדת כרגע על 4.75% פלוס 1.5%. סך הכל 6.25% נכון להיום. מה שגרם בעצם להחזר החודשי שלכם לעלות משמעותית במשכנתא שלכם. מהו מדד? מדד הוא מספר המייצג מאפיין מסוים, כמו מדד המחירים לצרכן, והוא נצמד בעצם לקרן ההלוואה. זאת אומרת שאם לקחתם למשל 1,000,000 שקל והמדד עליו, יש לכם מסלולים צמודי מדד במשכנתא, אז קרן ההלוואה כבר לא תהיה 1,000,000 שקל, היא תהיה יותר מ1,000,000 שקל. אז גם קרן ההלוואה תעלה וגם ההחזר החודשי יעלה משמעותית. ולכן זה מחייב אתכם לבדוק האם כדאי לכם למחזר את המשכנתא באופן די דחוף כדי להרכיב משכנתא אחרת שתהיה יותר נכונה עבורכם ופחות צמודה למדד המחירים לצרכן. אז אם אתם רוצים לבדוק האם כדאי לכם למחזר את המשכנתא שלכם, תפנו לבאור חיובי ייעוץ משכנתאות ופתרונות מימון, ואני אתכנן לכם את המפה הפיננסית המדויקת עבורכם.